שבוע טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון י"א באשדוד. ממסמך אשדוד מארחת את הפועל חיפה, שתי קבוצות שמגיעות למשחק הזה במומנטום הפוך לגמרי. מצד אחד ממסמך אשדוד אחרי ה-3-0 הבאמת מרשים על הפועל חדרה במחזור הקודם, מצד שני הפועל חיפה שהחליפה ביתיות עם הפועל באר שבע וחזרה מטרנר עם 3-0 כואב במיוחד. נאור סבק, נאווי למלמד, זה מסוכן, יש קצב טוב להתקפה הזאת. דור מלול עושה את ההטייה שלו, משאיר את זה עכשיו לחוגי, וחוגי לא מפספס את המסגרת ביותר מדי. מאור סבק, הפועל חיפה צריכה לנצל את הדקות הטובות האלה. עכשיו סרדל, וסרדל מנסה משהו מתוחכם, מלמד, היה שם נבדל, אבל בוא נתמקד בביתה של סרדל, כי מהמקום הוא הבין שעוצמה הוא לא יצליח לייצר, אבל הרבה תחכום, הרבה יכולת, הרבה טכניקה. הוא גם קלט שהשוער לא בקו השער. השער של ג'רפי, אולי עכשיו, רואי לוי, אין שם נבדל, רואי לוי, דואר, לוי, לוי, הנה ג'רפי. ולוי נתן לעצמו מקדמה קצת ארוכה מדי, heavy touch אומרים באנגלית. פרבר, כדור טוב לסרדל, הדגל למטה, סרדל עם הרוחב! 1-0 הפועל חיפה, המוציא לפועל העיקרי של האדומים שחורים במקרה הזה, הלבנים מחיפה, גיא מלמד נמצא שם חופשי לגמרי, וזו יופי של התקפה של הפועל חיפה. ליונתן פרבר, ופרבר עכשיו למלמד, אוואני איתו, מלמד מצליח להסתובב וגם להעביר את הכדור לצד השני לאורן ביטון, וזאת התקפה טובה של הפועל חיפה. מלמד נכנס לתוך הרחבה, אורן ביטון רואה את חוגי, וחוגי יוצר, וחוגי בועט, וחסון עודף לא מספיק טוב, אבל מצליח להגיב מספיק מהר בשביל להקדים שם את גיא מלמד. עדיין ברלין מחזיר את זה לאנטילבסקי. אנטילבסקי עם שני שחקנים מצליח להשתחרר, גם מעביר את כדור הרוחב, זה צריך להיות ה-2-0, דיארה! איזה התקפה טובה, עברה משחקן לשחקן ומגיע למצב של בעיטה. שם הפחות דיוק, אם זה מדויק זה שער יפה מאוד. אנטילבסקי. יש שם עבירה של בן ארוש. בן ארוש עם צהוב. בן ארוש קיבל צהוב לפני שתי דקות. כן, צהוב שני, כרטיס אדום לעומרי בן ארוש. זה היה קשה, זה לא היה הכי יפה, אבל זה היה מאוד יעיל מבחינתה של הפועל חיפה, שמשיגה כאן 1-0, קטן גדול ויקר על מ"ס אשדוד בחוץ.